ליל יום השואה, ומאות שורדים משתפים כמדי שנה בזיכרונותיהם מהתופת, אלא שהפעם הזיכרון בסלון נערך בשיחות זום, ואז הגיעו תקלות ההבטחה. זום הגיע לחיים שלנו לפני חודש, ואנחנו משתמשים בו באופן די נאיבי. אתמול באמצע התכנסות הייתה עדות של ניצולת שואה. מישהו זר פרץ והתחיל לשדר חומרים מאוד אלימים. היינו קצת בשוק, לקח לי כמה שניות להבין מה קורה. באירוע לדוברי צרפתית באמצע העדות הופיעו על המסך סרטונים אלימים שכללו גם תכנים פדופילים. זה היה סוריאליסטי, אבל המשכנו. עבור הניצולה זה המסר היה חשוב שלמרות התקיפות האלה רוצה להמשיך להעיד ולספר. כבר שמענו על בעיות ההבטחה באפליקציה שהותקנה בכמעט כל מחשב מאז משבר הקורונה. והן אפשרו תקיפות אנטישמיות של ממש במה שהיו אמורים להיות אירועים אינטימיים ורגישים מאוד. We just started the Zoom conference call. All of a sudden there were pictures and Heil Hitler and then Hakenkreuz and I couldn't understand what they were saying. גם השיחה שערך צבי הרשל עם נציגי שגרירות ישראל בגרמניה נקטעה על ידי תמונות וקריאות אנטישמיות. שר החוץ הגרמני הייקו מאס התייחס לתקרית וכתב בחשבון הטוויטר שלו, להראות תמונות אנטישמיות של היטלר באירוע של השגרירות זה חוסר כבוד משווע לשורדים ולנספים. מדובר בבושה שאי אפשר לתאר במילים. אני לא רואה את המעשה שקרה אתמול רק דבר אנטישמי. It's criminal. וזה מראה שאין בכלל סובלנות לאחר, לנו יהודים. אבל האנטישמיות באה לידי ביטוי היום גם בדרכים ישנות, בלי זום. אל עבר בית הכנסת הזה בחרסון שבאוקראינה הושלך הלילה בקבוק תבערה. איש לא נפגע והמשטרה מחפשת אחרי חשוד. דוח שמפרסמת היום הליגה נגד השמצה מעיד על כך שתחושת האיום בקרב יהודים בארצות הברית גברה משמעותית. שני שליש מהנשאלים בסקר מספרים שהם מרגישים פחות בטוחים משהיו לפני עשור. מחצית מהמשתתפים חוו אנטישמיות באופן אישי. בימים אלה, ימי וירוס הקורונה, אנחנו גם עדים להרבה מאוד תיאוריות קונספירציה. לפיהן ליהודים או לישראל יש יד בהפצת וירוס הקורונה על מנת להרחיב את ההשפעה הגלובלית שלהם. הסכנה הגדולה היא ממה שיקרה כמובן ביום שאחרי, אם יתורגמו המילים האלה למעשים. והנה דוגמה טריה, פליירים שהופצו היום בוושינגטון הבירה, מאשימים את היהודים בהפצת הקורונה. היום, ביום הזיכרון לשואה ולגבורה, רק מתרבות התזכורות לכך שהאנטישמיות ממש לא נעלמת, וכנראה שתמיד ימצאו לתירוצים. Whatever happens, even with corona, we are the ones who actually invented the corona. So, who cares? Because we have to stand straight. You have to be proud to be a Jew. You have to be proud to be an Israeli. And we stand for it, and we fight for it. We have nothing to lose.